אז ככה, מה קורה חברים? אחרי שניקינו את כל המשאית, אנחנו כרגע מנתקים את העגלה מהסוס. בואו ביחד נראה איך עושים את זה. הכל הידראוליקה, כמו שאתם רואים. אפשר להוריד את הרגליים בלי להתאמץ. זהו. עכשיו באים לשלב שאנחנו רוצים לנתק את הכבלים. מתחילים לפי הסדר מימין לשמאל. אני בלי כפפות אז נסתדר, לא בעיה. הייתי צריך לשים כפפות. לא חשוב. יש לי פה סבון שאפשר לשטוף, אני אשטוף אחרי זה. בואו איתי, תראו. רואים? אני כרגע לא מחובר לעגלה, זהו. אני אשטוף ידיים. כמובן, יש לנו מנעול שאנחנו שמים על העגלה, שלא יגנבו אותה. למה פה אצלנו בארץ מלא גניבות, לצערי הרב. הפעם אני רוצה לשים כפפות. איפה דחפתי את המנוע? אוקיי.